אבא יקר, אמא יקרה, אל תשלחו ילד לבית הספר עם פרוסה, עם מרח שוקולד וחמת בוטנים ודברים כאלה, השם ישמור. בואו נעשה אוכל נורמלי לקחת לבית ספר, לעבודה, כדי שבני ביתנו יהיו בריאים בעזרת השם יתברך. שמים ככה, חתיכת שומן יפה בתוך הסנסנת, תבלינים, מה שאתם אוהבים, אני שמתי כמון ובזיליקום יבש ופלפל שחור. וירקות אשר היו לי בבית. קצת כרוב, קצת עגבנייה, קצת גמבה, קצת שום. שום אחר כך התחרטתי, את האמת, לא אהבתי את השום, אבל up to you, תחליטו מה אתם אוהבים ומה הילד או הילדה שלכם אוהבים. גזר, חתיכה, גם סבבה, זוכרים. ככה אני מהדק את זה היטב, ממלא ממש טוב את הסנסנת וסוגר אותה הרמטית, שם בסד ועושה כן לכל הסנסנות. למטה חתיכת שומן וכן הלאה. מלח, לא לשכוח. עכשיו, שמים שמטה בתוך הסיר, חתיכת בד. וכדי שהם פשוט יקפצו ברתיחה, הסנסנות יעשו לכם רעש, לכן השמטה. וממלאים מים ומבשלים 10 שעות. ואחרי 10 שעות, מסננים, ויש לכם כאלה, אפשר לשמור במקרר. חצי שנה לפחות, 6 חודשים לפחות, לא יקרה לו כלום. תם ונשלם, שבח לאל, בורא עולם. יאללה ביי.